ויהי דבר יהוה אל יונה בן אמיתי לאמור. ויהי דבר יהוה אל יונה בן אמיתי לאמור. קום לך אל נינווה העיר הגדולה וקרא עליה כי עלתה רעתם לפניי. קום לך אל נינווה העיר הגדולה וקרא עליה כי עלתה רעתם לפניי. ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני יהוה, וירד יפו, וימצא אונייה, באה תרשיש, ויתן שכרה, וירד בה לבוא עמהם תרשישה מלפני יהוה. ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני יהוה, וירד יפו, וימצא אונייה, באה תרשיש, ויתן שכרה, וירד בה לבוא עמהם תרשישה מלפני יהוה. ויהוה הטיל רוח גדולה אל הים, ויהי סער גדול בים, והאונייה השובה להישבר. ויהוה הטיל רוח גדולה אל הים, ויהי סער גדול בים, והאונייה השובה להישבר. ויראו המלאכים, ויזעקו איש אל אלוהיו, ויטילו את הכלים אשר באונייה אל הים, להקל מעליהם, ויונה ירד אל ירכתי הספינה, וישכב וירדם. ויראו המלאכים ויזעקו איש אל אלוהיו, ויטילו את הכלים אשר באונייה אל הים, להקל מעליהם, ויונה ירד אל ירכתי הספינה, וישכב וירדם. ויקרב אליו רב החובל, ויאמר לו, מה לך נרדם? קום, קרא אל אלוהיך. אולי יתעשת האלוהים לנו ולא נאבד. ויקרב אליו רב החובל, ויאמר לו, מה לך נרדם? קום קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת האלוהים לנו ולא נאבד. ויאמרו איש אל רעהו, לכו ונפיל לה גורלות, ונדעה בשלמי הרעה הזאת לנו. ויפילו גורלות, ויפול הגורל על יונה. ויאמרו איש אל רעהו, לכו ונפיל לה גורלות, ונדע בשלמי הרעה הזאת לנו. ויפילו גורלות, ויפול הגורל על יונה. ויאמרו אליו, הגידה נא לנו, באשר למי הרעה הזאת לנו. מה מלאכתך ומאין תבוא? מה ארצך ואי מזה עם אתה? ויאמרו אליו, הגידה נא לנו, באשר למי הרעה הזאת לנו? מה מלאכתך ומאין תבוא? מה ארצך ואי מזה עם אתה? ויאמר עליהם, עברי אנוכי, ואת יהוה אלוהי השמיים אני ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה. ויאמר עליהם עברי אנוכי, ואת יהוה אלוהי השמיים אני ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה. ויראו האנשים יראה גדולה, ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים כי מלפני יהוה הוא בורח, כי הגיד להם. ויראו האנשים יראה גדולה, ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים כי מלפני יהוה הוא בורח, כי הגיד להם. ויאמרו אליו, מה נעשה לך? וישתוק הים מעלינו, כי הים הולך וסוער. ויאמרו אליו, מה נעשה לך, וישתוק הים מעלינו, כי הים הולך וסוער.
ויאמר עליהם סאוני והטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם, כי יודע אני, כי ושלי השער הגדול הזה עליכם. ויאמר עליהם סאוני והטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם, כי יודע אני, כי ושלי השער הגדול הזה עליכם. ויחתרו האנשים להשיב אל היבשה, ולא יכולו, כי הים הולך וסוער עליהם. ויחתרו האנשים להשיב אל היבשה, ולא יכולו, כי הים הולך וסוער עליהם. ויקראו אל יהוה, ויאמרו, ענה יהוה אל נא נובדה בנפש האיש הזה, ואל תיתן עלינו דם נקי, כי אתה יהוה, כאשר חפשת עשית. ויקראו אל יהוה ויאמרו, ענה יהוה אל נא נובדה בנפש האיש הזה, ואל תיתן עלינו דם נקי, כי אתה יהוה, כאשר חפשת עשית. ויסעו את יונה, ויטילוהו אל הים, ויעמוד הים מזעפו. ויסעו את יונה, ויטילוהו אל הים, ויעמוד הים מזעפו. ויראו האנשים יראה גדולה את יהוה, ויזבחו זבח ליהוה, וידרו נדרים. ויראו האנשים יראה גדולה את יהוה, ויזבחו זבח ליהוה, וידרו נדרים. וימן יהוה דג גדול לבלוע את יונה, ויהי יונה במעי הדג 3 ימים ו3 לילות. וימן יהוה דג גדול לבלוע את יונה, ויהי יונה במעי הדג 3 ימים ו3 לילות.